מדינה אחת קטנה, אחד אלוהינו שבשמיים ובארץ. מדינה אחת פעמיים ואגם אחד וקדחת גם, שמש אחת עגולה, עמך חכם מלא סגולה, כאב ראש אחד ושלוש גלולות ושישה ימים ושבעה לילות. אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ. אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ. עלייה גדולה מ2000 שנות גולה, זה חופשות שנתיות ואחת רגילה. יום של ניצחון, יום של מעפלה, רגע ביטחון, 30 ימי מחלה, טרומפלדור בגליל וקונצ'רטו לחליל וחצי תריסה, אלופים במיל. אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ. אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ. צריך לשים אותך בכוכב נולד. מדינה אחת קטנה, אחד אלוהינו עכשיו תחייכי יותר, וזה כאילו את מצטלמת לטלוויזיה. יש לי פרצופים. עם אחד עתיק, שני שרים בלי תיק, הראשון עצוב, השני מצחיק, ילדות אחת קשה, שנים של התשה, ומי שרוצה עצמאות בבקשה. מלחמות 5, חטיבת חרמש, וחייל אחד משחק שש. אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ. אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ. חיילים 3 עייפים במשלט, ו70 ילדים צוחקים במקלט. 13 ציון יצאו לחופשי, אסיר עולם אחד בחודש השישי. יום הילד, יום הפרח ויום השנה, וגבעה 24 עדיין לא עונה. אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ. אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ. בשמיים ובארץ שבשמיים שבשמיים ובארץ. שבשמיים. זהו? כן. יניב, מה אתה חושב על השיר? יניב? מה ליאור חושב עליו? אפשר לראות? שנייה, עכשיו אני מקליטה את נישה. А он у меня знает другую, не уставай. Спят усталые. Что? Груши. А он сам сейчас скажет. Книжки. Спят? Нет, ну это же есть интересно. Да. תעשי לי אורי. למה? כי זה מצחיק. זה לא מצחיק, זה משמח אותי. ליאורי, ליאורי. קצת לעשות פנים פוזלות? אז תעשי, אבל מרחוק. שאני אראה שעיניים שלך פוזלות. יפה. מה הפרצוף הכי מצחיק שאת